אדוני ראש הממשלה, אדוני היושב-ראש, היום הוא סוף המושב. סוף המושב מגיע אלינו כאשר המדינה רועשת וגועשת, מיטב בניה מפגינים, מוחים, כמעט בכל מקום במדינה. הפגנת האוהלים שהתחילה ברוטשילד משמיעה כל זעקה, כל זעקה שכותרתו העם דורש צדק חברתי. הדרישה הזאת באה, אדוני ראש הממשלה, מול מדיניות הממשלה שבה, שאותה אתה מנהיג, שמנהיגה מדיניות ניאו-ליברלית המתנכרת לעקרונות היסוד של צדק חברתי, כאשר זכויות סוציאליות ראשיות נפגעות, הזכות לחינוך, הזכות לרווחה, הזכות לשיכון, הזכות לכבוד אנושי. הזעקה הייתה כה רמה שהיא הכילה את כל רבדי החברה הישראלית, ימין ושמאל, דתיים וחילוניים, יהודים וערבים. ובניגוד למה שאמרו לך בסיעת הליכוד, אדוני ראש הממשלה, לא היו רק מתי מעט בהפגנות, עשרות אלפים, מעל 100,000 איש. ולכן, אדוני ראש הממשלה, דבריך לא נשמעו מול משפטים הזויים ותיאור הזוי שכאילו מדובר במעשני נרגילה ואוכלי סושי. ישיבת סיעת הליכוד הזאת שבה אתה נכחת, אדוני ראש הממשלה, תזכר לדיראון עולם. זה המקום, אדוני ראש הממשלה, לחזור. אני גאה שלא הייתי בה. אוקיי? הוא גם לא מוזמן, אדוני. אוקיי. אבל... אולי אתה רוצה להזמין אותו. מה לעשות? ומיטב אנשיך אמרו את הדברים האלה. אתה מצטט רק את הכותרות. דני דנון חזר על דברים יותר קשים. לאחר מכן, חבר כנסת. נכון. גם אמרתי ברדיו אתמול בצורה ברורה. של יושב ראש הכנסת. תודה. לא, לא. חבר הכנסת ברון, אתה הבא בתור ואתה גוזל מזמנו של חבר הכנסת. תודה רבה. ונשאלת השאלה, למה אין צדק חברתי? למה יש פער כזה? למה לאנשים פשוט נמאס? כאשר, אדוני ראש הממשלה, מעמד ביניים קם, סימן שקלו כל הקיצים. מדינות, ובעיקר מדינה כמו ישראל, מתבססת על השכבה הזאת. ואלה אנשים שבדרך כלל יכולה להיות המחאה הראשונה שלהם. חלקם הגדול, ניצן תקן אותי, לא הצביעו בעבר. ולכן היחס אליהם צריך להיות מאוד רציני, גם לתביעות שלהם. לא צריך לחפש איך לתקוע להם מחט פה, להוציא אוויר משם, לפגוע באמינות שלהם. יכולים לעשות טעויות, הם לא פוליטיקאים. אבל התביעות שלהם הן תביעות צודקות. וכפי שאמרתי בזמנו, שואלים איפה הולך הכסף. אדוני השר מרידור, שואלים איפה הולך הכסף. לאן הולך הכסף? אז אני אתן כמה דוגמאות, אדוני ראש הממשלה. המשך בניית חומת ההפרדה, 850 מיליון שקל. משרד מתאם פעולות בשטחים, 200 מיליון שקל. המועצה להשכלה גבוהה במה שקרוי יוש, 450,000. מימון תוכניות ההינתקות, 240 מיליון שקל.
אבטחת מתנחלים בירושלים המזרחית, 70 מיליון שקל. פיתוח במעלה אדומים, 30 מיליון שקל. פיתוח בג'בל אבו גנים, הר חומה, 124 מיליון שקל. מיגון אוטובוסים, 10 מיליון שקל. והנה אחד חזק, אדוני ראש הממשלה. פיצוי למפעלים בהתנחלויות על הפסד הקלות המס בשוק האירופאי, 11 מיליון שקל. סבסוד באוטובוסים למתנחלים וחרדים, 31 מיליון שקל. מיגון ואמצעי ביטחון למתנחלים, 316 מיליון שקל. סיוע באזורי עדיפות לאומית, 160 מיליון שקל. גם חרדים בהתנחלויות הם מתנחלים. תרגע. ולכן אני מבדיל בינך בבני ברק לבין חרדים בתוך התנחלויות. גם שם אתם מתנחלים. אז אלה דוגמאות לאיפה הולך הכסף. עכשיו לא רק יהודים ברוטשילד מתרעמים. היו קולות תרעומת אחרים, שנים, 365 יום בשנה, של ערבים. בטייבה, בבאקה, בחורפיש, באום אל-פחם, בערקיב, בירקה, בכפרים הלא מוכרים, בנצרת, בסכנין, איפה לא? 20% מהאוכלוסייה לא התלוננו על זה שיש עלייה במחיר הדירות הציבוריות או עלייה בשכירות. אין שם דיור ציבורי, כי לערבים לא בונים. לערבים לא בונים. וכשעושים משהו קטן לערבים, אז יש הודעה לתקשורת. בבנק ישראל עד לפני כמה שנים, שיעור הערבים היה, מחייך, שיעור הערבים היה 0% מתוך 880 מועסקים. שיעור הערבים היה 0%. ואז קיבלו החלטה אמיצה, אמיצה מאוד, שינתה סדרי עולם בבנק. קיבלו פקיד ערבי. ואז הייתה הודעה לתקשורת. הייתה הודעה לתקשורת, קיבלו ערבי לבנק ישראל. ולכן, מבחינה סטטיסטית, עלה מספר הערבים, שיעור הערבים בבנק ישראל, מ-0 לאין סוף, כי זה מ-0 ל-1, זה לא כפול, בניגוד למה שחושבים. זה עלייה אינסופית בשיעור הערבים בבנק ישראל. יש כותרת. כן. מספרם של העובדים הוא בלתי נתפס. וקשיב, כפי שאמרנו בוועדה הקודמת, חבר הכנסת והבי, מול חברת החשמל, אנחנו לא צריכים לקפץ נדבות, ואני צריך להתדבק על דלתו של שר זה, מנכ״ל זה, ראש משאבי אנוש, לקבל 2, לקבל 3. זה חשוב, אבל למה אני צריך לפנות בכלל? זה צריך להיות, הדלת צריכה להיות פרוצה, פתוחה לכולם, והיא לא כזאת. ועל הכביש לטייבה דיברנו, כי את נושא הרמזור כבר סיימנו בכנסת הקודמת. הרמזור בטייבה נבנה. עד שהצלחתי לבנות את הרמזור בטייבה, התחלפו 5 שרי תחבורה, והיה לי פה 23 נאומים על הרמזור. לא, הרמזור זה היה בממשלה הקודמת. אני מקווה שכביש הגישה, אדוני ראש הממשלה, כביש הגישה לאזור התעשייה בטייבה, אולי, ואז תוציאו הודעה שיש עלייה אינסופית בשיעור כבישי הגישה לאזור התעשייה באזור טייבה. מ-0 ל-1. טיבי לא צריך עזרה, והוא בדקה האחרונה. תודה. תודה לך, חברת הכנסת גלאון. בדקה האחרונה. פיתוח אוכלוסין בגלל שאין תוכניות מתאר, אין בנייה ציבורית. אני נכנסתי לכנסת ב-99, אחד הבייבי שלי היה הקמת עיר ערבית חדשה. הגשתי הצעת חוק, הקצאה שוויונית של קרקע. כל פעם שאני מגיש אותה, דוחים. הממשלה מתנגדת, עד שבכנסת, נדמה לי בממשלה הקודמת, אמרו, החלטנו להקים, השר שטרית היה שר הפנים, החלטנו להקים עיר ערבית. אז החלטנו, הוקמה עיר ערבית. מאז קום המדינה עד היום, לא בגליל, לא במשולש, לא הוקמה עיר ערבית, לא הוקמה אפילו שכונה עירונית באחד היישובים הערבים. נא לסיים. מה,
מה, לערבים אין ריבוי טבעי, רק מתנחלים מתרבים, אין לנו צרכים. ולכן, אדוני ראש הממשלה, גם באופן החברתי, הפריעו לי בשבילך, גם בפן החברתי-כלכלי, אבל גם בפן המדיני, שבו הממשלה הזאת בולמת כל אפשרות של התקדמות. היא חשבה הרבה על ספטמבר, אבל דלגה מעל יולי, וכיום אתה, מה זה משתוקק, אדוני ראש הממשלה, שספטמבר יגיע כדי אולי לפגוע בהפגנות המחאה ברוטשילד ולהעלים את האפקט התקשורתי שלהם? תודה, אדוני. תודה לך, חבר הכנסת. בכל המסיים, אדוני. העושק וההתעמרות באזרח הוא כל כך קשה שאפשר בהחלט לכנות את ממשלתך, אדוני, ממשלת ישראל, עושק מורשה. תודה רבה.